במסעדה, אני רעב מת. תכין לי טוסט שאתה בא להחליט לי. אתה לא מעודכן, בדיוק. וייס הכניס לטוסטר כדורי פירה בתוך שקית. כל המגורים שלנו השם. הוא על הזין שלי. שרפת פאקינג טוסטר אובן! השוקיסט הזה מהיחמם! בוא נגמור אותו. חמם! אפשר לשכוח להוציא כדורי פירה מהשקית! תגיד לי, אתה מסתלבט? תגיד לי, אתה מסתלבט? אחי, אני מבקש מגל פיצוי לכולנו, מה אתה דואג?